יש תקופות בחיים שהטוב ניכר בהן יותר מתמיד. על מה אנחנו מדברים? על השליחים הטובים שדואגים לצורכי כל משפחה דימונאית. השליחים הטובים ששומרים על הצביון הדתי של העיר. השליחים הטובים שדואגים לחינוך ולמצוינות. השליחים הטובים שדואגים גם בעת הפנאי. אבל זה באמת לא הכל. רוצים שנדבר קצת במספרים? הנה קצת ממה שעשינו רק בקדנציה האחרונה. חילקנו 4,880 סלי מזון למשפחות נזקקות. דאגנו לחינוך אוהב של 2,965 בנים ובנות. טיפלנו ב-2,377 פניות ציבור. הפקנו פעילויות ל-7,864 בני נוער. קרבנו 2,342 צעירים לאבא שבשמיים. ולהבדיל, ניחמנו וליווינו הלכתית 600 בתי אבלים. האכלנו מאות חיילים במהלך המלחמה, מאות מתפללים בעצרות תפילה להצלחת כוחות הביטחון והחזרת החטופים. ואנחנו לא מתכוונים לעצור. גם בקדנציה הזו סיפקנו ונמשיך לספק, בעזרת השם, מענה מקצועי, מהיר וישיר לכל תושב. בי"ח באדר א', 27 בפברואר, מצביעים למלאכים של דימונה ונותנים לנו כוח לעשות יותר. ש"ס.